שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לתת לכם שני טיפים מעולים שיעזרו לכם להתמודד עם התקף חרדה בעצמכם. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. התקף חרדה יכול לתקוף אותנו בכל מיני מצבים, ויכול אפילו למנוע מאיתנו לעשות דברים מסוימים בגלל החשש לקבל התקף חרדה. בסרטון הזה אני הולכת לתת לכם שני טיפים, אחד למתחילים ואחד למתקדמים, אחד קל ואחד קצת יותר מורכב שעוזר לפרק את החרדה מהיסוד. אז בואו נתחיל עם הקל יותר, הסחת דעת. אם אתם חווים התקף חרדה, בדרך כלל באופן אוטומטי אתם נשאבים למחשבות ולפחדים, ואז מעצימים את החרדה וחווים אותה יותר. אם תתעסקו בה ותאמינו לה, היא תיקח שליטה. במקום זה, תתרכזו בדברים אחרים, כמו תחשבו מחשבות טובות, דברו עם חברים. אם אתם בסופר, אז אתם יכולים לספור את כמות סוגי הגבינות שיש במקרר, או כמה סוגי שוקולד פרה יש על המדף, וכו'. כלומר, להסיח את הדעת שלכם מהחרדה, לא לחשוב עליה. כי אם אתם חושבים עליה, אז היא תבוא. כי היא מפחידה אתכם, אז בעצם אתם חושבים על משהו מפחיד, והגוף שלכם מגיב בהתאם לפחד. והמוח שלנו כמובן לא מבדיל בין דמיון למציאות. ואם אנחנו מדמיינים משהו, אנחנו נרגיש את זה במציאות. כלומר, אם אני אזכר במשהו מצחיק, אני אצחק. למרות שזה לא במציאות, זה רק משהו שחשבתי עליו. ככה אותו הדבר עם חרדה. אם החרדה מפחידה אתכם ואתם חושבים על החרדה, אתם תרגישו חרדה. הטיפ השני קצת קשה יותר לביצוע, אבל זו הטכניקה שאני מלמדת את כל מי שאני מלווה, ומי שמצליח להבין ולהתמיד בה, מחסל את החרדות. אז חרדה זה בעצם תגובה של המוח שלנו למשהו שמפחיד אותנו או מלחיץ אותנו. אנחנו צריכים לאתר מה זה, מה מפחיד אותנו, ולשאול את עצמנו מה מפחיד. וכשאנחנו מקבלים תשובה, אנחנו שואלים את עצמנו שוב, ומה מפחיד בזה? ואחרי שאנחנו עונים על זה, אנחנו ממשיכים לחפור עוד עד שאנחנו שואלים מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות. Worst case scenario. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, מה אני אעשה אם זה יקרה? אם הדבר הכי גרוע שיכול לקרות יקרה, מה אני עושה? ולפתור אותו בדמיון. עכשיו זה קצת מתקדם ולא הייתי מציעה לאנשים שלא ממש שולטים בזה לעשות את זה, כי הם יכולים להיכנס עוד יותר לחרדה כשהם יחשבו על הדבר שהכי מפחיד אותם. זה בעצם תרגיל שעוזר להפעיל את ההיגיון במקום הרגש, ולפתור את הבעיה המפחידה. בדרך כלל יש לנו איזשהו חסם או נקודת מבט שתוקעת אותנו, איזשהו דפוס, ובמפגשי השיחה אני מאתרת את הנקודת מבט הזו ופותחת אותה. ככה שכשעושים את התרגיל הזה ומסתכלים עם ההיגיון, אז אפשר יותר בקלות למצוא את הפתרון. ובדרך כלל אחרי שאנחנו פותחים את נקודת המבט לאפשרויות רבות יותר, אז אנשים עושים את התרגיל שנתתי שמפעיל את ההיגיון, ואז כשהם מגיעים לדבר הכי גרוע שיכול לקרות, אז הם מבינים שהוא לא כזה נורא, ואפילו לא מחפשים פתרון באופן אקטיבי, כי פתאום הם מבינים לבד שזה לא כזה גרוע ולא כזה מפחיד ושהכל בסדר. והתרגיל הזה, למרות שהוא מורכב יותר וקשה יותר, הוא טוב יותר כי הוא מוציא את החרדה מהשורש שלה. אנחנו מתאמתים ועונים לפחד, ואז אנחנו חזקים יותר. בתרגיל הראשון של הסחת הדעת הוא קל יותר והוא קצת כמו כדור הרגעה. מטפל נקודתית, אבל זה לא אומר שלא יהיה יותר התקף חרדה בסיטואציות דומות. לעומת התרגיל השני, שבאמת עוזר לבטל את התקפי החרדה מסיטואציות דומות. כי הבנו מה הפחד, וגם הבנו שהוא לא מפחיד, אז אנחנו חזקים יותר. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו יירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים, ואני מזמינה אתכם להגיב ולפרגן. יאללה, אז נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!